מה מברכים? מה מברכים? נו, אמנון? אני שאלתי אותך, לא אותו. עושה מעשה בראשית. מעשה בראשית? יפה. אז כשאתה בא לפה, עזבו כרגע את האבנים. אתה בא לפה ועומד כאן ורואה את הזריחה שראינו בבוקר, אז יש לך מה, יש פה איזושהי אמירה. ברכת הראייה, בוודאי. בלי הפצע הזה, עכשיו, עוד לא היה. עזוב, בכללי. עכשיו, יכול להיות מצב שאתה לא עלינו עקום. לא עקום, זאת אומרת עקום. עם הכף. עם הכף. עובד כוכבים ומזלות. ואז יש דברים שלא למדת. מה אתה עושה? לחפש לעצמך איזשהו אל, אליל או כל דבר אחר. לא לדרוך לי על האתר הארכיאולוגי, חברים. איזה משהו כזה, ואתה רוצה לתת איזשהו כבוד לאל אליל או כל דבר אחר שעשה את נפלאות הבריאה באותה צורה. איך עושים את זה? גלד, גלד, מה שנקרא. אלא, מצבה. מציבים את האבן. בואו רגע, נעצור שנייה רגע. נלך 30-40 קילומטר מערב, ונגיע להר קרקום. הר קרקום הוא הר סיני, אומר פרופסור עמנואל ענתי. הוא פרופסור, אני מצדיע. בתחתית של הר קרקום יש 12 מצבות, כי זה הר סיני, ושם השבטים הקימו כל אחד אבן, מצבה, לאירוע, היה שם איזשהו אירוע. והפרופסור ענתי מצא את המצבות האלו. ואם אתם כמובן סופרים אבנים רק מגודל מסוים, כי אחרת יש 17 אבנים. אותו דבר מקום. אני חוזר משם לכאן. באו קדמוני משהו, ראו את נפלאות הבריאה, ואמרו, זה מקום שווה לעשות בו איזשהו סוג של פולחן. שמו אבנים, זה מה שאנחנו רואים כאן, שמו שורה של אבנים, והנה יש לי פתאום איזשהו אתר מקודש, יותר מקודש פחות, אני יכול להתפלל, לעשות מה שעובדי כוכבים ומזלות נוהגים לעשות. מה? רגע, תעזוב את האנטנות. עכשיו, כמה כאלה יש? כמה כאלה אנחנו מכירים? לפי שמצאנו. ליד ירובות יש אחד. אחד שמור מאוד. אוקיי, יש עוד? יש אלפים פה על קרקום. דוקטור עוזי אבנר, שעשה את הדוקטורט שלו על אתרי פולחן עתיקים בנגב, מיפה בחלק הדרומי פה של הנגב 470 אתרים כאלה. שזה, אם אנחנו חוזרים שוב לתקופת התנ״ך, תחת כל עץ רענן, גם אם אין עץ. על כל גבעה ותחת כל עץ רענן. לא מעלים כאן עולה. יכול להיות שהאבנים האלה היו עליהם שולחנות, כמו שבעירבות יש? לא, זה לא שולחן, לא. זה לא שולחנות, זה גם לא נראה כאילו זה נפל, אבל יכול להיות. נשאלת השאלה בין כמה הדבר הזה? בדקו. אין תיארוך מדויק. בדרך כלל מתאריכים לפי שלוש טכניקות. טכניקה אחת היא למצוא קרמיקה. אין. טכניקה שנייה היא פחמן 14, בשביל זה חומר אורגני. אין. טכניקה שלישית היא טכניקה שנקראת OSL, Optical Stimulation משהו, OLS, יש שם משהו. כמו הפטינה? לא. יש שם האופטיקה ויש שם הלייט ו... סטימולציה או משהו כזה. הרעיון הוא פשוט, ביקום יש איזשהו סוג של קרינה שנצברת בחומר, אבל השמש מפרקת אותה. זאת אומרת, אם אני לוקח את האבן הזו, בלילה היא צוברת קרינה, צוברת, מגיע הבוקר, עולה השמש, הקרינה מתפרקת. אם אני עכשיו בודק כמה מהקרינה הזו נמצאת באבן הזו, כלום. אבל אם אני חופר פה מטר מתחת לאדמה, בחושך, מוציא משם אבן, שולח אותה לבדיקה, אני יכול לדעת מתי הייתה הפעם האחרונה שהאבן הזו ראתה אור יום. כי היא צוברת את הקרינה, ואין שמש שמפרקת אותה. זאת אומרת, אפשר תיאורטית, אם זה היה מעניין מישהו, לבוא בלילה, לעשות את הסביבה של חול, להרים את האבן, להוציא את החול מלמטה, לשלוח את החול למעבדה,
ולהגיד מתי שמו את האבן, מתי קיצלו את החול שלמטה. לצערי זה כנראה לא מעניין אף אחד. לא, נו מה, זה פגנים. זה לא באמת מעניין אף אחד. לא, יודעים בערך. קלקוליטי, 5,200 שנה, פלוס מינוס. אתה יודע מה, הזזת עכשיו? לא. כן, תראה. אתה מסתכל על המישור, כל המישור מחופה שכבת אבנים. אוקיי? ואתה רואה שזו שכבה אחת אחידה, לא שכבות של אבנים, אלא שכבה אחת של אבן. זאת אומרת, אם מישהו היה בא לפני כמה עשרות שנים, אז, ועושה פה עבודות אפר, הוא היה צריך להתאמץ כדי להחזיר את האבנים. זה נראה שלא עשו את זה בשנים האחרונות. להגיד לך שלא עשו את זה לפני 300 שנה. הערכה היא, כאמור, קלקוליטית. 3,500, 4,000, 5,200. יש יותר עתיקים. יש גם יותר, יש גם כאלה שמגיעים ל-10,000. יש גם כאלה שמגיעים ל-10,000. אמרתי, כ-470. יש כל מיני, יש את מקדש הנמרים בבקעת עובדה, יש עוד הרבה תצורות של מקדשים כאלו, מתוארכים לתקופות שונות. זו אותה תרבות שעשו את הציורי סלע בהר קרקוב? אי אפשר לחבר, כי גם את ציורי הסלע אי אפשר לתארך. אין קרמיקה, אין מטבעות, אין כתב, בחלק מציורי הסלע יש כתב, בהר קרקוב לא. ציורי סלע שיש בהם כתב. לא, אבל יש את החומר השחור, שכאילו הפטינה, שמכסה עם הזמן, ואז אולי עם הזמן זה לא יכסה את החריצה. כן, אבל כמה צבע נוצר עם הזמן, זה דבר שמשתנה בזווית לשמש ובלחות המקומית ובגשם. אתה לא יכול להעריך את זה באמת. בכל אופן, מה שאנחנו כן מבינים מהתפוצה הזו של אתרים כאלו, מה שאנחנו כן מבינים זה שהיו פה המון בני אדם. ובאמת בתקופות קדומות... למה המון? המון. היום אין כלום, ופעם היו המון. פה? לא, אבל איך לדעת המספר? אתה מוצא עשרות כפרונים מגורים של אדם פה. במרחב מפה מערבה. בקעת עובדה עשרות, וגם באזור שמסביב. כמה סוכה? מה? כמה סוכה? חיו כאן. בקעת עובדה, בקעה פוריה מאוד. פעם היה קצת יותר גשם. עושים חקלאות. נבטים. זה עוד לפני הנבטים. הנבטים זה עם שהוא בין 2,500 שנה. פעם ראשונה שהוא מוזכר בכתובים זה לפני 2,300 שנה. ונטמע בתקופה הביזנטית. אני מדבר על לפני הביזנטים, אדם קדמון, מה שנקרא, פרה-היסטורי. מה? לפני הפלסטינים. בדיוק. אז זה, אם נחזור לכאן ולעכשיו, זה אחד מאיזשהו אתר פולחן, מה בדיוק עשו פה, איפה קשרו את הזבח ובדיוק, לא יודע. לא יודעים. זה לא קבר, זה לא קבר. זה לא מלכודת נמרים כמו שיש כאלה שמציעים, כי במלכודת נמרים יש שני קירות וזה בנוי אחרת. זה דומה להרבה מאוד אתרי פולחן. בסוגריים אני אגיד, ארכיאולוגים זה עם מאוד דתי. כל מה שלא יודעים להסביר זה פולחני. אז לאלה קוראים אתרי פולחן כי אנחנו, אין לנו שום הסבר אחר. נראה לי שמבחינת המיקום, גם בראש הר, גם מול הנוף וגם זה, נראה לי שפה אתר פולחן זה מתאים. זה כל זה סטיקרים, מד טווחים. מה? זה היה מד טווחים, למה רואים בנוף. הבנתי, זו הייתה העמדה שבה הם שוכבים ושמים את החץ וכ... לא, זה היה לתיירות פנים. לתיירות פנים. כן, סוג של. טוב, אז זה... זה אחד האתרים. תראה, אני לא יודע להגיד לך אם החריצים האלה ביום הקצר בשנה או ביום האורך השנה מצביעים לאיזושהי נקודה שבה העלו את הסלע לעולה, לא יודע. לא הייתי, באמת לא יודע להגיד. אז לכן זה אתר פולחן, פרה-היסטורי, ואפשר להמשיך. אז בואו נראה מה אנחנו ממשיכים. רואים את האנטנות? האנטנות זה מוצב
שנמצא על הר עייט, הוא צופה לירדן. הערים מצד שני זה חוץ לארץ. ואנחנו עכשיו יורדים מפה, אוספים את התיקים, הולכים דרך איפה שהג'יפ בא, פחות או יותר. על הסימון, על הדרך, נגיע לכביש 40, נתאחד שוב. נגיע לכביש 40, נתאחד שוב, ונמשיך אל הר עייט. מה זה הבסיס הזה? בסיס שצופה אל ירדן, שומר על ירדן שהם לא יעשו שום דבר. אחד מהיחידות מודיעין או קשר? כן. איך מגיעים אליו מכביש 40? כביש 40, אנחנו נחצה את כביש 40, אתה תבין איך מגיעים אליו. לאיזה מקום מקביל האזור הזה מירדן? לאיזה מקום? רון, תגיד שאתה פה על ארץ תורה. האזור של ואדי רם. רון. מה? זה הרי אדום נקרא? כל זה, כל הערים האלה זה הרי אדום. בהמשך למעלה המרחבים של ואדי רם. פטרה, מה ששואלים... איפה פטרה? מה ששואלים, איפה פטרה? פטרה עוד צפונה. עוד יותר. כמה עשרות קילומטר? אנחנו על הר קטורה? אנחנו נמצאים על הר קטורה. מבחינת התזוזה. 100 קילומטר. 100 קילומטר. הם צריכים 100 קילומטר צפונה. כן. דרום מלחפש את זה? מה שסבך. דקטורה. תכון, אתה... לא, זה מה שהוא אומר. הכל הכל מקומי. אתה גר בקומי. כן. בעיקר במדבר הדברים. והוועדה הזו עשתה עבודה טובה. מה זה עבודה טובה? הם נתנו שמות לבערך 600 דברים. מה זה דברים? כל דבר כאילו קצת, לכל נחל, לכל מעבר, לכל מיצר. גם לאיזה 30 יישובים ויישובים פוטנציאליים, מעלות ומורדות ומעיינות, ולכל דבר הם נתנו שם. לפי מה הם נתנו שמות? לפעמים היה שם תנכי או מן המקורות שהתאים לנו. למשל, אמרנו קודם, נחל פרן. נחל פרן מופיע בתנך, יש תיאור, הכל טוב. פרן, מדבר צין. יש תיאור, מופיע מדבר צין, הכל טוב. לפעמים היה שם, כבר לא היה שם תנכי. המקומיים בדרך כלל ערבי, ואז הם עשו אחת משני דברים, או תרגמו את השם, או בדרך כלל עשו עבודה עוד יותר קלה, לקחו את הצליל של השם. ולכן יש לנו למשל את נחל חווה. איך קוראים לנחל חווה במקור? למה הוא נקרא נחל חווה? מי שיורד לגב חווה רואה את עצי התאנה, ואז הוא ישר אומר לי חווה הלכה רחצה בגב שיצאה את חושה בתאנה. זה הסיפור של חווה, לכן נחל לא. הנחל נקרא בערבית וואדי אל-הווה, נחל הרוחות. אבל הווה ויצא חווה. ככה יש לפעמים השמות היו שמות סתם דברים יפים, נחל ברדית ונחל ברק. מי שיבוא שבוע הבא אנחנו נלך בנחל ברק. כבר היה אגב נחל ברק בצפון, ליד נצרת, נחל ברק. רגע, עוד לא שינו את זה. אבל היה ברק בצפון והיה ברק בדרום וזה לא הייתה שום בעיה, עד שבשנות ה-90 התחילו להיות ג'יפים. ואז החבר'ה שואלים אחד את השני, איפה היית? בנחל ברק. ואיפה אתה? בנחל ברק. איך לא נפגשנו? מדבר 400 קילומטר מרחק. אז היה צריך לשנות את השמות, וזה נשאר ברק, ואו ברק בין אבינו. אבל ככה באופן כללי, ברק הוא היה שם יפה. ושיטה נוספת של שמות, שמות מן התנך, אבל לא מקום, אלא משהו אחר. כל הערים ליד אלעד הם מלכי יהודה. האם מישהו ממלכי יהודה היה אי פעם באילת? לא. היו אוניות שהלכו תרשישה. שלמה לא היה שם. יש אחד, עוזיהו, נדמה לי עוזיהו, שכן מתואר שהוא בונה עד אילת, עד לאזור של אילת, אבל כל השאר, רחבעם ויואש וכל אלה, לא עברו את באר שבע, מה יש להם לחפש במדבר? חם. איפה שהיה כאן שם
וככה יש איים כאלה של מלכי יהודה ושל ציפורים, כל מיני כאלה מפוזרים. אנחנו נתינו בעיץ, אנחנו נתינו לפעמים השורים זזו, או הדברים זזו. למשל, אנחנו עלינו בנחל פדורה. אנחנו עלינו בנחל פדורה, דרום. עכשיו יש פה קיבוץ לוטן. אם היו רצינים, היו קיבוצים, אבל נותנים לנחל הזה נחל לוטן, וזה נחל פדורה, ולעוד נחל דרום, הנחל קרופי. שיהיה כל נחל יוצא לקיבוץ שלו. אבל לא היה להם פחות מספיק גדול, אז בערך 10 קילומטר מגרופי, וקטורה הוא שם בערך 5 קילומטר מקטורה. בכללי יוצא בסדר, ו יורדים בלי סימון קודם, היה RI נחל גרופית, עלינו על הר חדש, הר היה, סיפור חדשה. כל הערים פה באופן כללי, ואת זה אנחנו רואים גם כשאנחנו מסתכלים על הר עייט. הם ערים של סלעי משקע ימי. ספציפית, אנחנו נמצאים עכשיו באזור הר היה, מתקופת התורון. 94 שנה עד לפני 90 שנה. עכשיו, מה שאנחנו רואים זה בעיקר שתסתכלו על השכבות מימון, הרבה שכבות של גיר, קצת יותר, לצורך העניין, גיר מסוגים שונים, אבל מדי פעם כל מיני חבר'ה גם הרימו, שאלו אותי, אבנים חום כהה. עכשיו, אם זו אבן חום כהה והגימור שלה הוא חלק, זאת אומרת, יש לה קו שבר חלק, לא חלוק נחל, אלא קו שבר שהוא חלק, זה צור. וגם בשכבות האלה, כצורת תורה או כצורת גרופית, איך שאנחנו נמצאים עכשיו, אבל יש מדי פעם ערוצי שכבות של צור. עכשיו, לפעמים הצור הזה הוא צור יפה, צור משקע, ולפעמים הצור הזה הוא משהו שהתחלף במהלך הזמן לצור, תהליך שנקרא הצטררות, אטומים מתחלפים, ואני מקבל אבן שהיא צור. עכשיו אני עושה רגע פאוזה. לפני הרבה שנים למדתי מתמטיקה, ושם המתרגלת הייתה, כדי להוכיח משהו, הייתה אומרת, נבחר אקראי כזה מספר, והיה ברור, ברור, שהיא ישבה כל הלילה, חיפשה מספרים שיתאימו לדוגמה, מצאה מספר, נבחר אקראית 47, וואלה יוצא. עכשיו אני, כל אחד מכם, נבחר אקראית איזה אבן שיש לידו. אני אלך לבחור לי אקראית איזה אבן. תיקח את המתיק שלך כבר, מה? מה שהכנת בהכנה. מי? מסמנים בקטורה או בגרופית? בקטורה. בחרתי לי אקראית איזה אבן. מה זה אקראית? אתה ישבת את זה בהכנה ליד הסמנים? אני יודע, מה אתה עושה באמת? בדיוק אותו דבר תרימו אבני צור שיש לידכם, סיכוי טוב שאתם מחזיקים מאובנים בידיים. מלא צדפים קטנים, חרוטים בעיקר, שבלולים קטנים וחרוטים. פה במקרה יש לי גם צדף שנראה כמו נעמי. איפה זה? בוא תצלם, מה אתה עובד? אתה לא עובד? אבל האמת, כל האבנים החומות כאות הקטנות, תראו ותסתכלו בעיתות מאובנים. להגיד שהמאובנים האלה שקעו על ראש ההר, והידים, אנחנו מבינים שקודם שקעו המאובנים, ואחר כך ההר התרומם.
מיליון שנה אחורה, 94 מיליון שנה אחורה. מה שמקביל לפה, למה שאפשר לראות עכשיו, בירדן, 100 קילומטר צפונה. אבל... טטיס זה לא 100 מיליון שנה, זה יותר חדש, אבל העיקרון הוא... היו כמה הצפות, במאה מיליון השנים האחרונות היו כמה הצפות, שתיים מתוכן גם הגיעו לפה, היו ארבע הצפות, שתיים מתוכן גם הגיעו לפה, ותהליך של התרוממות ותהליך של שבר. בקיצור, אנחנו נמצאים עכשיו בגובה של כמעט 500 מטר מעל פני הים הנוכחי, ואנחנו מוצאים את קרקעית הים פה. למי שהרים אבנים, מתבקש להחזיר אותן. להזכירכם, אנחנו בשמורת טבע, חוקי שיירות. להחזיר לאותו מקום, אנחנו בשמורת טבע, אסור לקחת עם פה שום אבן, ומאובנים, הם ערכי טבע מוגנים, וגם אותם אסור לקחת, גם אם זה לא שמורת טבע, אז בשני הכיוונים, נא לא לקחת. אפשר לכתוב פרח. עכשיו, אם תסתכלו מסביב, המשטח הזה של המאובנים הוא כמה? 8 מטר על 12. שם כבר לא. שם כבר יהיה הרבה יותר נדיר, ושם כבר לא נמצא. זה ממש כאילו היה פה איזה נקודה בקרקעית הים, אולי שקע, אולי מקום שאליו גלים סחפו. צדפות שהתרוקנו, אולי היה פה חוף הים והגלים הביאו את הצדפים, נהיה פה ריכוז, אחר כך כוסה, אחר כך התגלה, עבר את התהליך, ועכשיו יש לנו פה מאובנים. זה השם בשפט. מה עוד נשאר לנו? לאלה ששאלו אותי, עוד בערך שישה קילומטר. אנחנו נמשיך פה על הר היה, נעצור עוד כ-500 מטר, נסתכל אל הערבה, ואם עכשיו התעסקנו בגיאולוגיה, נתעסק שם בגיאוגרפיה. נבין איך נראה הגבול בינינו לבין הממלכה ההשמית של ירדן, איך הוא עוצב בעבר ובהווה. לתהליך הירידה למטה לכיוון תורה. בערוץ הראשון שאליו נראה נקבל למצוא שם קצת צל, אני סקפטי, אני מקווה, ואז נעצור לעצירה יותר ארוכה. בסדר? כולם ישנים, הכל טוב. אז נא להחזיר את האבנים ונמשיך קצת. שש קילומטר התכוונת. רואים פה זה הכביש 40? כמה כבישים כבר יש? זה לא טעם. זה לא טעם. 40 ו-90. 40. מתחתנו בפתח בין שתי הגבעות, מימין ומשמאל, רואים שהם כבר די הולכים ביחד. אבל מה שיותר חשוב שאנחנו רואים מכאן, אנחנו רואים את קיבוץ לוטן ממש מולנו בפתחה. חלק מהשדות של לוטן, שדות מטעים של לוטן. ימין אפשר לראות את ההתחלה של המטעים של תורה. תורה מתחבאת מאחורי ההר פה. שמאלה רואים את האזור עיבוד של יהל, ואנחנו רואים באופן די ברור את קו הגבול. מה זאת אומרת קו הגבול? כביש 90, אנחנו רואים אותו מפה, אחר כך הקיבוץ, אחר כך יש שם איזה פס כהה, ומעבר לזה שממה, זה קו הגבול. יש רק איזה משהו חריג אחד, ממש מולנו, אזור של חממות, קטור. מה? מי שיושב, אז יושב בלי ליפול. עמית, אתה למשל. יש פה איזה משהו חריג, כל מי שמסתכל במפה רואה שקו הגבול הולך לקו די ישר, קצת עיקולים פה ימינה שמאלה, אבל כאן הוא נכנס איזה 2.5 קילומטר מזרחה, עוקב לתוך הארץ את כל השדות פה, חוזר לקו הכהה, וממשיך לעלות צפונה. הירדני, אגב, יש יישובים, ספציפית רחמה, רואים כאן כאב ומרגלות את ההר, זה היישוב היחיד שלו, זה מרגלות. נשאלת
השאלה, איך נקבע קו הגבול בערבה? תשובה מצוינת. שנייה. איך נקבע קו הגבול בצפון? אנחנו יודעים. מה קבע את קו הגבול בצפון? מצוין. יוקום פולה. סייקס פיקו הייתה ועדה, לא קבע שום דבר. קבע משהו לא רלוונטי לשום דבר. יוקום פולה, נדבר על זה אולי פעם בצפון. מה קבע את קו הגבול למצרים? הסכם השלום. תרגיל עם שתי אצבעות. תרגיל עם שתי אצבעות שעשו קו ישר מרפיח לטאבה, וטווח התותחים הבריטים ב-1906. טווח התותחים הבריטים ב-1906. זה המרחק שהטורקים ביקשו שהקו יהיה רחוק מהמשטרה באום רשרש, ולכן טאבה, הקו עובר בטאבה ולא ממש באלה. מה קבע את קו הגבול עם ירדן? שום דבר, כי קו הגבול בצפון היה בין השטח הבריטי לשטח הצרפתי, בדרום בין השטח הבריטי לשטח הטורקי, כל דבר בזמן אחר, אבל זה לא משנה, היה בין שתי מדינות או בין שני אזורי שליטה, בינינו לבין ירדן, פה בריטניה, וגם שם שטח המנדט הבריטי על כל ארץ ישראל, עד שצ'רצ'יל באיזשהו שלב החליט לנתק את השתי גדות לירדן וישאר לנו רק אחת. ואז נוצר הצורך ב-22 לקבוע קו גבול. איך נקבע קו הגבול? איך נקבע קו הגבול? במקום שאני אמציא לכם סיפורים, אני אקריא מה שאליקים רובינשטיין, היועץ המשפטי לפני כ-24 שנים, כתב על הסכם השלום, על פרק הגבול בהסכם השלום עם ירדן. זה עונש מרתק, אחד המשמעותיים ביותר הגבול עם ירדן הוגדר מילולית בשנת 22. מה זאת אומרת הוגדר מילולית? 1922. הוא לא סומן מעולם בשטח. אם מצרים סומן עגול בפני חטאבה ב-1906, אם ירדן לא היה סימון כזה, למעט 4 קילומטר באזור אילת עקבה שסומנו ב-1946. עלתה השאלה, גם אם מקבלים את ההגדרה המנדטורית כנקודת התייחסות, היכן הגבול? ההגדרה המנדטורית הייתה, כפי שנאמר כאן, קו העובר מנקודה שהיא 2 מיל ממערב לעקבה, ובמעלה אמצע ואדי ערבה, דרך אמצע ים המלח, אמצע נהר הירדן, עד מפגש נהר הירדן עם הירמוך. זה 300 קילומטר מפה, ומשם למעלה באמצע נהר הירדן לגבול הסורי. הבעיה היא המתקדמת קו אחד אותי לשטח. למונחים אמצע ים המלח, הירדן והירמוך, אין בעיה. יש מדדים מקובלים. מהו אמצע ואדי ערבה? הוא לא משתנה כיוון שאין נחל כזה. אין נחל שזורם מים המלח לאילת, מהסיבה הפשוטה שים המלח נמוך 400 מטר מאילת, גם אין נחל שזורם מאילת לים המלח. כי באמצע עוד איזה 80 קילומטר מאילת, יש שלוחת תוצאה שהיא בגובה של כמה עשרות, לא זוכר בדיוק, כמה עשרות מטרים מעל פני הים, ויש נחל אחד שיורד משם לאילת, ונחל אחר שיורד משם לכיוון ים המלח. באזור של, אני אומר, שלוחת תוצאה, ובאמצע הוא מתחלף בנחל, יש איזה 3 נחלים לאורך הגבול. עכשיו, זה לא רק זה. מה זה אמצע הנחל? ממרגלות הערים שם למרגלות הערים פה, זה אמצע הנחל? אפשרות? תסתכלו על הגובה של קו שביתת נשק שאינו גבול. נאמר במפורש, קו שביתת הנשק. אם אנחנו קובעים גבול מוסכם בין מדינות, אז בואו נקבע גבול מוסכם. ויש גדר? לא הייתה גדר. עכשיו? זרח לקו שביתת הנשק, רואים את החתיכה הזו? בהסכמה. בהסכמה עם מי? עם הירדנים. הירדנים לא יודע, לא זכור לי, לא כתוב פה גם, ששאלו אותם, לא כתוב שהם קיבלו תשובה. זה אמצע המדבר, הם איבדו. פה זה בולט 2.5 קילומטר מעבר לאיזשהו קו. בצופר, 4.5 קילומטר, חתיכת בליטה מין אצבע כזו שממש הולכת 4.5 קילומטר פנימה.
לאורך הזמן החלו יישובי הערבה לאבד קרקעות ממזרח לקו שביטת הנשק, ואחוז גבוה של הקרקעות המעובדות היו ממזרח לקו שבמפות המנדט. הערבה אזור אסטרטגי, שיקולים אסטרטגיים, יישובי הערבה היו מודאגים באשר לקרקעות ולמים, ולכן הנחו אותנו להיות זהירים. האינטרס של הצוות הישראלי היה לא לוותר על קרקעות יישובי הערבה. האינטרס של הירדנים היה להראות לציבור הירדני שהגבול הוחזר לקו המסומן על מפות המנדט. איך עושים את שני אלה ביחד? בשביל זה הם משפטנים. מה? מה? שני בלוף. בשביל זה הם משפטנים. משלמים להם כסף להוציא מים מהסלע. ההגדרה המנדטורית מדברת כאמור על אמצע ואדי ערבה, אילו היה מדובר בנחל, היינו מוצאים ואדי שאפיקו מים סוף ים המלח. אין נחל כזה, יש באמצע קו פרשת מים, יש לפחות שני ואדיות, במציאות יש שלושה, ולכן המדובר בעמק הערבה, לא בוואדי, אלא בעמק, הטיעון של ישראל היה, הוואדי שבו מדובר אינו נחל אלא עמק, זאת אומרת המרחב בין שני הערים. טיעון יפה, שאפשר מתחם תביעות גיאוגרפיות רחב יותר מאשר הנחל כביכול. הירדנים דאגו בגלל התזה הזו, אבל הצד שלנו הציג מפות שנעסקו בשקידה, וכיוון שבגבול שלו, הגבול לא סומן בשטח, היו מפות שבין הקו היה מזרחי יותר, ועל חלק מהמפות האלה גם הייתה חתימה של ירדנים. לירדנים הייתה משאלה אחת, להשיג את קו המנדט, ולכן עשו מסע ומתן עם הרבה רצון טוב, הגיעו לפשרה שעניינה חילופי שטחים. אם הירדנים מוכנים לתיקוני גבול הדדים על בסיס חילופי שטחים, אז אין בעיה. אבל הירדנים הסכים לקלטים לגבול שטחות השטחים ביהודה ושומרון, ובאמת באמת עשה תיקוני גבול כבר ב-49, ואדי ערה למשל, זה האזור של ליברמן, עבר לשליטת ישראל, והירדנים קיבלו שטחים בדרום הר חברון, שטחי תרשים, אבל קיבלו שטח דומה. מה? עזוב, לא ניכנס אם זה היה מקח טעות. התייחסו לתנאי קטנים, המונח היה קיים בפרופורטאי קטנים. שהירדנים היה להם הסכמי חילופי שטחים גם עם הסעודים וגם עם העיראקים. הם החליקו שם המדבר במדבר הזה. זהות הקטנים, אחת מדבר ברוח הזאת, בגלל התנאים, הגענו להבנה. שבמקום שהיו קרקעות מעובדות של יישובי הערבה, למעט מושב תרופה, מושב תרופה, הקרקעות לרפובליקת מדינת ישראל, והירדנים קיבלו במקומם אדמות ראשית בקו הערבה. קו הגבול עובר היום איפה שהתרופה, אבל נקומות שבהם יש שטחים מעובדים מעבר לקו הזה, הגבול החדש עובר פה, אחרים איפה שיש מדבר, הירדנים קיבלו את השטחים האלה חזרה, אדמות ראשים, בלה בלה, כל היישובי הערבה קיבלו את כל קרקעות העיבוד שלהם, שזה בסך הכל שטח של כ-40 קילומטר מרובע. פה לבד יש כ-4-5 בצופר ובצפון הרמלה בנהריים, והאזור של נהריים, מה שאנחנו מכירים היום כאי השלום, נקבע שהשטח הוא ירדני, אבל אנחנו מקבלים זכויות עיבוד או זכויות ביקור למשך 25 שנה, אוקטובר 94, בעוד 94, אוקטובר 19. הבחירות קצת לפני זה לא נתפוצץ, בסדר. אוקטובר 19, החקלאים של צופר, היום יש מעבר, הגדר עוברת בין צופר לבין החקלאים שלה, יש מעבר בגדר, ומי שמחזיק אישור צהוב מיוחד, הבריטים,
ומתן, נכנסו למסע ומתן, שאתה נכנסו ולא נחת על הערבה, אלא עמק הערבה. ואז זה מעביר את הגבול יותר מזרח. ואז התחילו, אם העמדה שלנו היא שם והעמדה שלהם היא פה, אז מתחילים להתמקח. זה לא אמס הנחל הרבה, וזה לא שום דבר, זה קו שהסכמנו עליו. ואם זה קו שהסכמנו עליו, כולם מרוצים. הם קיבלו את כל השטחים שהם רצו מבחינת מטראז', אנחנו קיבלנו את כל השטחים שרצינו מבחינת איכות. באמת, זה לא באמת משנה לנו אם החולות פה הן חולות שלנו או שלהם. זה לא עושה הבדל, אנחנו רוצים את החולות האלה שהוא מעובדים. אז את כל השטחים המעובדים אנחנו קיבלנו. הם קיבלו את כל המטראז'. הם לא הפסידו אף יותר. כולם מאורצים. מה? זה בסיני. נפט לא בשטחים האלה. בסעיף אחר, בפרק אחר, הירדנים קיבלו תוספת של מים ממה שהיה להם קודם, אבל זה לא פה. הם קיבלו מים מהכינרת וחלק ממי הירמוך, אבל שוב, זה לא רלוונטי לאזור כאן. זה רלוונטי להסכם. כל שנה הם מקבלים. כל שנה הם מקבלים, נכון. גם לפני כן היה להם מים. הם היו יכולים גם לעצור את הירמוך לפני כן. לא חוקי מבחינת החוק הבינלאומי, אבל איך הוא אפשרי לבצע. אז זה... לפני 104 שנים נחתם הסכם בין סין לבריטניה על 104-110 על הונג קונג, חכירה ל-99 שנה. מה קרה אחרי 99 שנה? חזר לסין למעמד מיוחד. למעמד מיוחד. הונג קונג עדיין יש שם סוג של שלטון עצמי, כלכלי מיוחד, סוג אחר של חופש עיתונות וחופש אזרחי, אבל זה סין. לפני 40, לא, גם כן 99 שנה. לפני 99 שנה, הכנסייה היוונית אורתודוקסית שקנתה שטחים כמו משוגעת בארץ הקודש במהלך המאה ה-19, חצי יפו, רוב אדמות מערב ירושלים, קנתה את השטחים האלה, החכירה אותן לכל מיני יזמים יהודים שהקימו שכונות. רחביה יושבת על שטחים של הכנסייה היוונית אורתודוקסית. חכירה ל-99 שנה, זה לא אני וזה לא הבן שלי וזה לא הנכד שלי, זהו, המשיח יבוא פעמיים עד אז. לא, 99 שנים נגמרות בעוד ארבע. אוקיי? סיפור גדול. ועכשיו החבר'ה ברחביה צריכים להחליט מה הם עושים. קונים את הקרקע מהכנסייה, זה לא עובד, אי אפשר לקנות כל אחד את הדירה שלו. מוכרים את הדירה בחצי מחיר, כי בעוד 4 שנים החכירה נגמרת. נשארים במקום ומפנים, לא יודע. אל תדאג, עכשיו רוצים להפקיע מהכנסייה את הקרקעות. זה אי אפשר לעשות את זה. על זה אגב, יש חיכוכים.
3:53, יש לי עוד 7 דקות, אמרתי לסיים ב-4. יצא ששיקרתי, לא לסיים ב-4, בכל זאת. תסתכלו בערוץ, בדרך כלל בערוצים אנחנו מוצאים עצים, כי אתם צריכים יותר מים מסתם שיחים. גם שיחים יש בערוצים, אבל גם עצים. איזה עץ זה? שיטה. מישהו מציע משהו אחר? לא, יש כמה שיטות. יש כמה שיטות. אוקיי. כמה שיטות יש בארץ, פחות או יותר? מתחילה, סלילנית, כן. מצויה. תוכנית, כן. סלילנית, מתחילה. הנגב. הנגב. מצויה. אין. יש בארץ זאתי בדרך לבית עובד שקרו אותה עם הפרחים הצהובים האיומים, כל השיטאים פרחים צהובים, שיטה מלבינה, יפה. בארץ יש בערך 15 מינים של שיטה, 3 מקוריים בארץ: שיטת הנגב, שיטה סוחכנית ושיטה סלילנית. מקוריים זאת אומרת אקדמיים או... לא זה סודני מקדמת דנה. עוד מין שנמצא פה מקדמת דנה הוא שיטה מלבינה, הוא אפילו יותר עתיק במובן מסוים, כי התנאים השתנו והוא לא שרד. הוא נמצא רק בנקודות ספציפיות, לא נמצא ברחבי המקומות שמתאימים לו, אלא ממש בנקודות ספציפיות. עץ אחד, שמורה אחת בתל שמרון בעמק ישראל, שמורה אחת מתחת לכוכב הירדן, שמורה אחת בעמק האלה, יש עוד איזה שתי שמורות. יפה מאוד בכיסה לאשדוד. באשדוד יש אחת וברחלי יש עוד אחת. יש איזה 5-6 שמורות, כל שמורה כזאת, אגב, זה עץ אחד שהתרבה והתרבה דרך השורשים. כל החורשה זה עץ אחד. הם לא גדלים בנגב, נכון? זה לא גדל בנגב. כל המקומות שהזכרת זה לא. נכון. השיטה מלבינה היא מתקופה יותר לחה. ויש שיטה מכחילה שהביאו הבריטים בשנות ה-20 כדי לתפוס את הדיונות של חוף הים, למנוע מהן לחסות את כביש החוף, כביש 4, שהם התחילו לפתור. זה צרה צרורה, אי אפשר להיפטר ממנה. באמת אי אפשר להיפטר ממנה. הזרע מחכה 50 שנה באדמה עד שיהיה לו טוב. ויש גם שיטת המסוכות, שיטת הכלאיים, ועוד כ-6, 7, 8, אולי 10 מינים של שיטה שעולים בשבר הסורי-אפריקני, ואנחנו מוצאים אותם בעיקר בבקעת הירדן, ולפעמים עולים קצת צפונה, למשל שיטת ויקטוריה. גם כן שיטה די קוצנית, מוצאים אותה באזור טבריה, לאורך בקעת הירדן, מגיעה לאזור... כמה שיטים יש בעולם? כמה שיטים יש בעולם? 20. טוב, מי מציע יותר? 1,300. כ-1,300 מינים של שיטה. עכשיו, השיטה בהיותה עץ של סוואנות, תנאים למעשה די מדבריים, נפוצה מאוד בשני מקומות עיקריים, באוסטרליה ובאפריקה. למעשה 950 מתוך ה-1,300 מינים הם שיטים אוסטרליות, רוב השאר הם שיטים אפריקאיות ומעטות הם שיטים ממקומות אחרים. לפני כ-5 שנים ישבו הבוטנאים ואמרו, על מה נעשה את הדוקטורט הבא שלנו? איפה נביא תקציבי מחקר? סתם, אני רק. ישבו ועשו עבודה מדעית והגיעו למסקנה שזה לא בדיוק כולם אותו סוג. וחילקו מתוך ה-1,300 מינים של שיטה, 950 מינים האוסטרליות נשארו בתור שיטה, נשארו כל השיטים האפריקאיות כמעט, או רוב השיטים האפריקאיות עברו לסוג וחליה, סוג חדש. חלק קיבלו שמות חדשים, למשל שיטה מלבינה עכשיו היא שייכת לסוג פייד משהו על שם איזה מושל סנגל במאה ה-19, פייד היברה או משהו כזה.
בקיצור, עכשיו אם אני חוזר אחורה לכל השיטים שיש אצלנו בארץ, שיטה מלבינה זה הפייד היברד, שיטת הנגב, שיטה סוללנית, שיטה סלילנית ושיטה סוחחנית, אלה שיטים אפריקאיות, כמו כל השיטים שעולות בשבר הסורי אפריקני, והן שייכות לסוג וחליה. מה נשאר שיטה בארץ? שניים. אחת זה השיטה המכחילה, שאנחנו מנסים להיפטר ממנה, והשני זה שיטת מצליח, שבמקרה הזה לא הצליח, והשיטה המכחילה זה הדבר היחיד שנשאר. אין שיטים ישראליות יותר. מי הם לגנוב? מה זה? זה בתנ"ך. גנבו לנו את השיטה. שינוי את השם המדעי. שינוי את השם המדעי. אתה יכול להחליט, בארץ יכולים להחליט, אם משנים בהתאמה את השם העברי, בהתאמה לשינוי השם המדעי. תחליטו שלא. בינתיים מחכים שזה יתבסס, ואז יחשבו מה לעשות. תפתח בכל הספרות המקצועית של השיטים, עדיין קוראים לזה שיטה. זה כבר לא אקציה רדיאנה, שיטה תוכחנית. זה כבר לא אקציה רדיאנה, זה וחליה רדיאנה, אבל זה לא משנה. זה עדיין שיטה סוחחנית. נחכה. אגב, אמרנו שיטה סוחחנית ושיטה סלילנית. לפעמים מסתכלים על עץ ולא ברור אם הוא כזה או כזה, וזה הגיוני. למה? כי בארץ הם פורחות, שני העצים האלה פורחים בתקופות שונות, ולכן לא נוצרות החלאות ביניהם. באפריקה שני העצים האלה פורחים באותו זמן, ולכן יש החלאות, ולכן נכנסים אליהם כאל מין אחד, אולי עם איזשהו תת מין. אנחנו קוראים סופרים שני מינים או שלושה מינים ישראלים, בעולם הגדול זה שני מינים. זה היה השוקה, תגידו לצחי שסתכלו את הנושא, הוא בסדר, הוא יודע. לא סיימנו, אנחנו הולכים לשער של המושב, קיבוץ, נמצאים במשק ויש פה אנשים גרים ועכשיו הם עוברים את השנת, כן, נותן להם בהמשך שאלנו את זה, את זה ינבוט. ינבוט זה השיח הקטן הזה שגדל בשולי שדות ואי אפשר להיפטר ממנו, זה עץ. עטיפת עץ, כאילו. זה עץ ינבוטי, לא? לא, עד. אין דואבת. בתנאים מסוימים השיח הקטן הזה, אי אפשר להיפטר ממנו, זה בלי אותו. אז זה באמת ינבוט. ינבוט, מה שאתה מכיר את הזה שיח? זה להרוג אותו כשאתה. תלמדו, זה להרוג אותו כשאתה. ינבוט הוא כנראה העץ או השיח. למה אי אפשר להרוג אותו? יש לו שורשים שמגיעים לעומק של כ-20 מטר. אני לא אקריא לכם עכשיו שירים. זה אף פעם לא גדל יותר מקטנצ'י. יש בתנאים מסוימים של תחרות, של תפקוס, הוא נשאר שיח. פה הוא מטופח. יושב על בטח על איזה... בטח יושב על המחל מים של האבש. אולי זה אני אכן יושב על הדלק. אז זה עץ אחד, בואו נלך לחפש עוד שני עצים מעניינים. אבל אתם רואים איך נראה, איך אמור להיראות עץ? זה עץ, ילדים. לא מה שיש לך בבית. זה עץ באובב. הוא לא מאוד גדול יחסית לעץ באובב. זאת אומרת, כשאנחנו משווים עץ ישראלי לעצים מן העולם, יש לנו עוד מה ללמוד. קדימה, קדימה, עוד ארבעה אנשים. עוד. לא צריך להשקיע, שלושה אנשים בקושי. כמה אנחנו מתחמצים? זה לא סקור.
כן, צחקתי. אז אתה יודע מה? אני אשאל אותה עליו. שהיה בין 1900. עכשיו לפה, ראיתם עוד קיבוץ כמה קילומטרים דרומה מפה? גרופית. גרופית. מה פירוש השם גרופית? תורה כולם מכירים, אשתו השלישית של אברהם, לפי המדרש אולי אשתו השנייה, אולי זו הגר שחזרה, אולי לא, לא חשוב. תורה נקראת על שם אברהם. גרופית אמרת זה כמו פרן, זה... מה זה גרופית? אמרתי, נחל פרן, כמה קילומטרים דרומה? על הגבעה. שנייה, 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 שנייה. מה? זה גופרית. גופרית. אכפת. לא דומה. מה זה גרופית? אמנון? מה זה גרופית? זה ענפים של דקל. ענף של דקל, כן, אבל לא. לא ענף ולא של דקל, אבל פרט לזה זה מדויק. תסתכלו, אתם רואים את העץ. אפילו העץ המצ'וקמק, חצי עץ שפה. הוא מוציא ענפים כלפי מעלה. הוא מוציא גם ענפים קטנים מהצד. חותרים. חותרים שאפשר לחתוך אותם ולהפוך אותם לאיחורים. כשעץ זית מוציא חותרים כאלה, חותר של עץ זית נקרא גרופית. קוראים לזה חזירים בעצם. חזירים זה אם אתה חקלאי. אנחנו מדרשיים. אם אתה חקלאי אתה מוריד את החזירים כי משם לא יהיו פירות. אבל אם אתה רוצה ללכת, מה זה חותר לבית ישי? יש את בית ישי ומישהו שיוצא שהוא הגנים של, אין פה האבקה וערבוב גנים, זה אחד לאחד האבא או האמא. בסדר? אז הקיבוץ ההוא מחורי זית, זה אחד. מה אמרנו? מחורי זית מתושלח? אז אני עכשיו מגיע למתושלח וסוגר. ב-1960 התחילו חפירות על מצדה. התחילו חפירות על מצדה. זו הייתה הפעם הראשונה, עונת החפירות הראשונה הייתה הפעם הראשונה שחפרו, שעשו עונת חפירות בחורף, כי על מצדה הרי אי אפשר לחפור בקיץ כמו שתמיד הארכיאולוגים חופרים. זה היה החורף הכי קשור במדינת ישראל. גם על מצדה. החיים קשים, אבל זה היה עוד בשנות ה-50. ב-63 יגאל ידין חזר למצדה. יגאל ידין, טק טק, נסיקתי. ב-63 הוא מצא בחפירות גליני תמר. מרמות של אורטוס, מרמות הצפונית. 10 שנים לפני, או 30 שנה לפני. אנחנו לא בתקופה של אורטוס, אנחנו בתקופה ממש כבר של הסוף. אין בעולם היסטוריה של הנבטה של משהו בין 2,000 שנה. במוזיאון הבוטר הסלון לדוקטור... איך קוראים לה? אליה סולווי.